שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, ושלום לכם. ונמצא איתנו האלוף במיל גרשון הכהן. שלום לך, חברי וידידי. שלום, שבוע טוב. הנושא הראשון שאני רוצה להעלות בפניך הוא דבר שככה עבר, איכשהו קראו אותו בתקשורת ובזה נגמר העניין. מסתבר שהמחסנים, מחסני הנשק, יותר נכון התחמושת הענקיים האמריקאים שהם בנו כאן, כתחמושת חירום עבורם, אבל גם תחמושת חירום עבורנו, שלא נהיה במצב שהיינו, נדמה לי, בצוק איתן, נכון? לא, זה היה עוד הרבה לפני כן. זה נגמר אחרי מלחמת יום כיפור, בהבנות הנוספות שהיו עוד אחרי הסכמי אוסלו ועוד, על מנת שלא יצטרכו להטיס רכבת אווירית, זה נמצא פה. בחירום נוראי. זה גם נקרא הצבא מראש. הצבא מראש. אבל זה נועד גם לשמש אותם, נכון? לגמרי. זה שלהם, ואני אפילו יודע שזה אקס-טריטוריה דיפלומטית, כלומר זה טריטוריה אמריקאית, כמו בית שגרירות. אנחנו מעצמנו לא יכולים להיכנס ולשאוב משם כלום, אפילו גפרור לא. והנה האמריקאים, עקב הידלדלות התחמושת שלהם בארצות הברית בגין המלחמה באוקראינה, שלפו מכאן את מרבית התחמושת, כך נודע לי, קראתי, ראיתי, והעבירו את זה לאוקראינה. מה זה אומר? קודם כל, זה עובדה כך, זה נקרא הצבא מראש, זה תחמושת אמריקאית שמוצבת כאן, אם יהיה צורך במצב חירום לסייע לישראל, אז זה כבר כאן. בהחלטה אמריקאית. כן, ומצד שני זה אמריקאי. ומראש, זה כמו ש... אקס-טריטוריה, זה מוגדר כן, כאקס-טריטוריה. ויותר מזה, זה כמו שאני שם כסף בבנק ומחליט יום אחד להוציא אותו, כי אני צריך את הכסף, אז זה שלי, אני הוצאתי את הכסף שלי. זה מבחינתם היינו מקום שעצם זה, שזה היה מונח אצלנו, זה היה רזרבה... אמריקאית. רזרבה גם שלנו, שעל בסיסה גם נעשו חישובים של מלאי התחמושת הנדרש למלחמה עבור צה"ל. מה ההשלכות של שאיבת התחמושת והעברתה לאוקראינה? קודם כל צריך להבין שתחמושת חסרה היום בכל העולם. כי? האוקראינים משתמשים בכ-100 אלף פגזי ארטילריה 155 מילימטר לחודש. 100,000? כן, כושר הייצור... יעני 1,200,000 בשנה של המלחמה. משהו כזה, כושר הייצור האמריקאי היה כ-10,000 לחודש, והם הגדילו את הייצור ל-50,000. בחודש? כן. זאת אומרת, יש פה פער. ועדיין זה כפלא מה שהאוקראינים כן. צורפים. גם הגרמנים נכנסו לעניין ומעבירים תחמושת לאוקראינים, הם מאוד גאים בזה. ריינמטל, שזה חברה גרמנית שעוסקת ב... חימוש, בייצור פלדות, טנקים, דברים כאלה, גם כן מעורבת בעניין. זאת אומרת, כל העולם היום, כמו שיש משבר נפט, יש משבר תחמושת. גם בגלל זה, אם מסתכלים על הצד הרוסי, לפי המסמכים שיצאו לאור באמריקה, המסמכים המסודיים, מצרים העבירה רקטות ואולי גם אבק שריפה לרוסיה. רגע. מצרים יש לה כל כך הרבה תחמושת שיכלה להעביר עודפים? קודם כל, מצרים יש לה צבא ענק. יש לה צבא חסר תקדים, עם מעל 4,000 טנקים. הם מייצרים טנקים, את הטנק האמריקאי, אברהמס, M1, הם מייצרים בפס ייצור במצרים. ויש להם יכולות, יש להם ארסנל גדול של תחמושת, והם משמרים... כל הזמן זיקה כפולה, גם לארצות הברית, גם לרוסיה. בשיטה מאוד מחושבת. אבל נחזור רגע לעניין של חוסר התחמושת בעולם. לא, ברשותך, מיד נחזור למחסור. אני רוצה להבין, המצרים העבירו למה? לארצות הברית? לרוסים? כן. לפי המסמכים שיצאו לאור... המצרים העבירו תחמושת לרוסים? כנראה. אני, כל מה שאני יודע זה כמו בן אדם רגיל שקורא עיתון. את זה לא קראתי. אני עמום. ומה זה עושה ליחסים הביטחוניים שלהם עם ארצות הברית? הם משחקים משחק כפול לאורך כל הדרך. עד כדי כך שיש להם ייצור? בין היתר יש להם גם מטוסי רפאל צרפתיים. והם
מצטיידים גם בנשק רוסי, כולל טנקים רוסיים, הם מייצרים טנקים אמריקאים, והם קנו רק לפני כשנתיים כמות גדולה של טנקים רוסיים. זאת אומרת, הם נמצאים במקום מאוד הגיוני של לאחוז בזה וגם בזה ולשחק את המשחק. אני קצת מתקשה להבין את זה. כלומר, אני יודע כמה אמריקאים לוחצים עלינו כשאנחנו קצת סוטים נניח לכיוון סין, מיד באים ונותנים לנו מכה לאצבעות כמו בחיידר. והמצרים עד כדי כך משחקים, כלומר האמריקאים מעניקים להם ידע, ידע פנטסטי של ייצור הטנק הזה, אברהם שלהם, והם בו בזמן בקשרים יצרניים עם הרוסים, זה לא מפחיד את האמריקאים שידלוף? לא, לא, בוודאי שכן. המערכת יחסים של האמריקאים עם המצרים היא מורכבת, הם גם מסוכסכים עצמם עם התמיכה בסיסי, שהוא בעצם פגע בדמוקרטיה המצרית, הרי הוא עשה הפיכה צבאית. טוב מאוד שהוא עשה זאת, לא? ולכן מדינת ישראל תומכת בו. ברור. זאת אומרת, יש פה מערכת מאוד מורכבת, אבל נחזור רגע לעניין של מה עומד פה על הפרק. המחשבה שבמרחב של שוק גלובלי וכלכלה גלובלית, לא כדאי למדינה לייצר, כי מישהו אחר מייצר ושם זה יותר זול, מתגלה כבעייתית ביותר, לא רק בתחום של התחמושת. ניקח את הדוגמה של החקלאות, ופה אני בא בטענות למשרד החקלאות של מדינת ישראל עם המדיניות שלו ומשרד האוצר, כולל הרפורמה שניסה להוביל שר האוצר הקודם של ישראל ביתנו. ליברמן, שר האוצר ליברמן ושר החקלאות שפעל מטעמו. הרי, ניקח דוגמה הכי פשוטה. חברים שלי שגידלו שום בגליל, בשנה שעברה, לקראת שהשום מבשיל, הגיעו למסקנה שלא כדאי להם להביא פועלים. את השום צריך להוציא עם פועלים, כך. כי יבאו שום מסין, מכרו אותו ב7 שקלים לקילו. במחיר הזה, אם הם היו מוציאים את ההשקעה להביא את השום לשוק, הם היו מפסידים. כי הם לא יכולים למכור בפחות, או זאת אומרת, בשבעה, או אם הם מוכרים ביותר, הם לא מצליחים, כי הייתה תחרות שוק. זה כל מי שמדבר, כולל פורום קהלת, על כל תחרות שוק חופשי. מה קרה השנה? הם הבינו שהם לא יכולים להתחרות. אף אחד מהם לא גידל שום, אפילו זה אומר שאין זרעים אם רוצים מחר לגדל שום, כי אתה מגדל לי את השום של השנה הבאה עם השום שגידלת השנה. אני קיבלתי מהחבר שלי שום לזריעה, ואני זרעתי שום, רק בגלל ההבנה הזאת של המחסור שיהיה בשום. כשאין תחרות, מה יקרה עם השום הסיני? הוא יהיה 15 שקלים. ברור. כלומר, כל הרעיון של בואו נסתפק בייצור פטריות וכל מיני שמחי מרפא ואת כל הדברים הגדולים נביא מבחוץ, זה לא נכון במזון וזה לא נכון בתחמושת. כשאהוד ברק היה שר ביטחון, הוא החליט להעביר את הקנייה של תחמושת, כולל תחמושת טנקי מרכבה 120 מילימטר לפסי הייצור בארצות הברית, כי אנחנו מקבלים דולר סיוע על מנת שנקנה אצלם. כשבתעשייה הצבאית הישראלית לא קיבלו הזמנות, מה עושים? סוגרים את הליין. כשסוגרים את הליין אתה מאבד את הידע, כי אנשים שיודעים לייצר פגזים אין כמוהם היום, כי מי לומד חרטות, מי לומד כימיה של תערוב. סטף ורטהיימר למשל. גם הוא כבר מכר את זה לבאפט. אני יודע. זאת אומרת, מדינת ישראל, איך אמר אהוד ברק בזמנו כראש ממשלה, אנחנו טובים בהייטק, אין סיבה שנתעסק בלואו-טק. אין ברירה. להיות מדינה זה אומר שאתה מחויב בעצמאות, בתחומים בסיסיים של ייצור מקומי. אפילו נעליים, סגרו את מפעל הנעליים שסיפק נעליים לצהל, כי את ההזמנות לנעליים קונים בדולר סיוע בארצות הברית. אז מפעל בריל נסגר. זאת אומרת, מדינה עם כל הרעיונות המאוד מאוד מתקדמים במרכאות של שוק גלובלי, וגם שר הכלכלה של היום, ניר ברקת, במידה רבה שבוי במחשבה הזאת של לסגור ייצור מקומי, כי יש ייצור בעולם. הייצור המקומי הוא קריטי, וסגירת הייצור המקומי בימי אובמה בארצות הברית הביאה מיליונים לאבטלה.
ולאובדן לא רק פרנסה, אלא גם לאובדן ידע ולהידרדרות לסמים, וזה מדינה בהידרדרות בגלל זה. והיום המגמה אבל היא הפוכה, נכון? של החזרת ייצור לארצות הברית. לאט, לאט, בזכות זה בין היתר, בזכות המלחמה באוקראינה, מחזירים את הייצור. ולכן מה שאנחנו צריכים לעשות לאור... רגע, יש לי מילה טובה לומר על טראמפ, לשם שינוי. טראמפ התחיל את התהליך הזה של החזרת הייצור. צריך לומר, יש דברים שבחוק. אלה דברים בסיסיים, כי להיות מדינה... זה אומר שאתה לא הולך על מה שנקרא עגל הזהב. עגל הזהב אומר שיש לך אלוהים אחד. כמו שכתוב על עגל הזהב, אלה אלוהיך ישראל. לאנשים האלה של תחרות שוק חופשי, וזה כולל את פורום קהלת, הליברטריאנים, אמריקאים, שהבילו פה מוצר מדף רעיוני, שגוי ופסול. הרעיון אומר, אלה אלוהיך ישראל רק סוג של... חישובי עלות תועלת. כסף. ובסוף, כשאני מסתכל על הדרוזים, השכנים שלי בגולן, כשיוצא זקן דרוזי למטע, יש לו משמעות, יש לו פרנסה. גם אם הוא מפסיד, יש לו לאן ללכת בבוקר. לא הכל מחושב בעלות תועלת. ובעניין הזה, הייתי עם הדרוזים, עם הנהגי הדרוזים בגולן, אצל מי שהיה סגן שר האוצר, משרד האוצר, חמד עמאר הדרוזי, והוא אומר, וואו, אתם אומרים לי דברים שלא אמרו לי ככה, בפקידי האוצר, במה מבינים חוץ מטבלאות של עלות תועלת? ולכן יש פה מסר, מה שזה מחייב את מדינת ישראל, זה לחזור לייצור מקומי של פגזים, אני רק אוסיף עוד משהו, בצוק איתן, נגמרו לנו פגזי 120 מילימטר למרכבה, היה צריך להוציא פגזים מטנקים בימ"ח ופיקוד צפון, ואובמה שם אמברגו. היה אמברגו? סוג של אמברגו, לא מוצר, אבל היה חוסר כי הם לא סיפקו. תאמר לי, לסיום הנושא הזה, אתה בעצם ציירתי לי משהו, אני רוצה להעלות משהו מנבחי נשמתך, אתה בעצם ציירת משהו שאני יודע שביניך זו חזרה לציונות הקלאסית. נכון. אז תגיד, לא אמרת את זה. אני מאמין בעמל. אני מאמין במה שאמר צ'רצ'יל והבטיח לעם שלו בימים של מלחמה. יזע ודמעות. דם, יזע, עמל ודמעות. הישראלים מחקו, הוא אמר עמל, הישראלים מחקו את המילה עמל, הם לא אוהבים לעבוד. עמל, עמל ויזע זה ברכה. אדם לעמל יולד, כך כתוב בתנ״ך. זאת אומרת, ואני רואה בזה הרעיון שיהודים, כמו שכותב ברל כצנלסון מכביש צמח, מכתב, הוא כותב, יש לי לספר שבארץ ישראל עובדים. היהודי הוא לא רק סויכר, הוא פועל. ומה הוא מוסיף? ובכל מקום שהולך הפועל העברי, שכינה באה עמו שמה. טוב, אז ציירת את הציונות הישנה חדשה. אני בעניין הזה איש ישן של עמל, דם, יזע ודמעות, ובין היתר עמל. בצורה הפשוטה, בן אחותי, שהוא סוג של חצי נער גבעות, מה הוא קיבל ממני לבר מצווה? רתכת אלקטרונית. חשבתי תוריה. אין היום כמעט רתכים. אין מכונאי רכב. אין... גרשון, לסיום הנושא הזה משפט אחד. אז מה אנחנו עושים עם האמל"ח שלנו עכשיו, ברגע זה, אחרי שהתפרו כנוע מחסנים? קודם כל זה אומר שחסר, בעולם כולו חסר. אמרת זאת, מה אנחנו עושים? אנחנו חייבים להיכנס לייצור מיידי, ובקצב מואץ, בתודעת חירום. ויש לזה גם היבטים בשאלה איך מלחמה מתנהלת. כי בין היתר מדינת ישראל, צה"ל, די הזניח את המלאים של הארטילריה, כי הוא הלך שבי אחרי הרעיון שמלחמה יכולה להתנהל, בעיקר על ידי נשק מדויק. את המב"ם עושים הרבה עם נשק מדויק, אבל אלה אירועים מיקרו-כירורגיים. מלחמה זה לא אירוע מיקרו-כירורגי, זה אירוע של מסות, וחייבים מסה של אש שטח לא מדויקת וזולה. טוב, חד ונוקב וגם ציוני. סוף סוף שמנו את הציונות שלך האחרת, החדשה על השולחן, החדשה הישנה. תודה רבה לכם, שלום. שלום לך, האלוף גרשון הכהן. תודה רבה. ביי ביי, שלום ולהתראות.